רבנו כותב בספר ליקוטי מהר"ן שעל ידי סיפורי צדיקים ממשיכים אורו של משיח בעולם. אדם יכול להזדכך מאוד ולהתעלות מאוד על ידי סיפורי צדיקים. מדוע? כי סיפורי צדיקים מעוררים את הנשמה האלוקית שבתוכנו. כל עבודתנו בעולם הזה זה לפרוץ את המסכים ואת כל הכובד שיש על הנשמה האלוקית שבתוכנו. כי לכל יהודי ודאי שיש לו נשמה אלוקית, רק היא בהסתרה. היא מוסתרת מכל הרגשות, המידות, התאוות של העולם הזה, היא מוסתרת. אומר רבנו, עצה נפלאה מאוד, איך זוכים לעורר את הנשמה האלוקית על ידי סיפורי צדיקים. לכן, דבר גדול מאוד הוא לקחת ספר, אפילו ספר של ילדים, אבל שיש בו סיפורי צדיקים, ולקרוא אותו. או מי שיש לו ילדים, שיספר את זה לילדים שלו, זה פה הוא מרוויח גם שהוא מעורר את עצמו, גם מעורר את הילדים, ועל ידי שאדם מתבונן בסיפורי צדיקים, ורואה מה יהודי יכול לזכות בעולם, וכל אחד יכול לזכות לזה, על ידי זה הוא מעורר את הנשמה האלוקית בתוכו, ומשיך אורו של משיח בעולם. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.